לטווח הארוך יש כאן בעיה שאני בטוח שאלת חסיד מודל. עכשיו הוא חוטף כדור, מעניין מה שאתה אומר. הנה וויליאמס לקח עכשיו זריקה וזה הפיס שביעי של קופני. קצת תקוע על קו החצי, נדחף, משחרר לוויליאמס, עכשיו צריך לאלתר, 4 על שונה 24, רק 3 שניות עכשיו, וויליאמס רוצה שלשה קשה, עם הלוח! עם הלוח! קופר, 13.15 אסיסטים, 6 ריבאונדים, וויליאמס עם שלשה! סוף סוף ירדו לחד ספרתי, נפטרו מה-12 הפרש הזה. שק ביוקנן. וויליאמס חוסן, מקבל, מסתובב, מרים, צולף! איזה יום יש לאיש הזה! לא מצליח! קופר אבל חוטף! קופר כבר בתוך הסל! מעדיף את סי-ג'י וויליאמס לשלשה! שוויון! שוויון! שוויון!